כאן בפרשס פוי יש לנו מסר עצום לקחת איתנו לכל החיים, ולוואי שיהיה חיזוק לכולנו. יש כאן בספר החינוך על המצווה של ועצם לא ישיש ברובוי, מה השורש של המצווה? אז הוא מסביר שהעניין הוא שאין כבוד לשרים ויועצי ארץ לגרר העצמות ולשברם ככלבים. לא, לא יאות לעשות ככה, כי אם לעני העם הרעבים, לאנשים פשוטים, אבל בני מלאכים זה לא מתאים. ולכן, על כן בתחילת בואנו להיות סגולת כל העמים, ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז בכל שנה ושנה באותו הזמן, ראוי לנו לעשות מעשים המראים בנו המעלה הגדולה שעלינו לה, באותה שעה שזכינו להיות בני מלאכים. ומתוך המעשה והדמיון שאנחנו עושים, נקבע בנפשותינו הדבר לעולם. כלומר, למה לא שוברים עצם? בלילה הזה ליל הסדר. הלילה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, לקח אותנו לעם שלו, להיות בני מלאכים, בוא נמאתם לשם אלוהיכם. אז צריכים לעשות כל מיני פעולות כדי להראות בזה שאנחנו בני מלאכים, וכך ייקבע הדבר בנפשותינו. אז הוא שואל, אם תבוא לשאול, הרי הוא מסביר, יש כל מיני מצוות של ליל הסדר בקרוב פסח, ששורש העניין מאותו עניין שלהראות בעצמנו שאנחנו בני מלאכים. אז למה צריך לעשות כל כך הרבה פעולות? הלא בזיכרון אחד יעלה הדבר במחשבתנו. מספיק לעשות משהו אחד, לזכור שאנחנו בני מלאכים. אומר החינוך, איי איי איי, אומר, תקשיב טוב, שימע זאת, עתה אוזנך ושמע, על עמדך להועיל בתורה ומצוות. דע, כי האדם נפעל כפי פעולותיו, וליבו וכל מחשבותיו תמיד אחר מעשיו שעוסק בהם, עם טוב ועם רע. תקשיבו מילים. ואפילו רשע גמור בלבבו, וכל יצא מחשבות ליבו רק כל היום, אם יערה רוחו וישים השתדלותו ועסקו, באסמודה, בתוירה ובמצווס, ואפילו שלא לשם שמיים, מיד ינטל הטוב, ומתוך שלא לשמה בא לשמה, ו... ככה בכוח מעשיו ימית היצר הרע, כי אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. אחר הפעולות נמשכים הלבבות. יסוד נוירו. והוא אומר אותו הדבר הפוך, גם אדם שיהיה צדיק גמור, אם יעשה דברים, הוא מביא משל אחד שהמלך מינה אותו להיות שם התליין. הוא אומר ברגע שהוא יתמיד בפעולות האלו, זה יקבע בנפשו להיות אכזרי. ככה זה. כי זה המציאות, ולכן הוא אומר, אנחנו צריכים לעשות הרבה פעולות שמראים בנו את אותו עניין שאנחנו בני מלאכים, וככה ייקבע הדבר בנפשנו. כי אחר הפעולות נמשכים הלבבות. יסוד נוירו, לקחת את זה איתנו לכל החיים. ואז בהמשך הוא אומר, יבוא בן אדם ויגיד, מה יש אם אני קצת אסתובב אצל אנשים, שאיך אומרים, נהנתנים וזה, אני בסדר, אני יהודי מאמין, רק קצת להסתובב בין אלו שלא בדיוק כמוני. הוא אומר, תדע לך, זה מחשבת היצר, בגלל שהמציאות הוא איפה שאתה נמצא, איפה שאתה מסתובב, זה משפיע על הנפש שלך, ולאט לאט אתה הופך להיות כמוהם. בואו ניקח את זה, מסר לחיים, אחר הפעולות נמשכים הלבבות. ברגע שנתנהג, גם אם אנחנו עדיין לא מרגישים מחוברים לעניין, אנחנו מרגישים שזה עוד לא בפנימיות, אין דבר. תתנהג בצורה הזאת, בצורה הנכונה, ובסופו של דבר זה ייקבע בנפשך, כי אחר הפעולות נמשכים הלבבות. כן, וזה אין לטוב ואין למוטב. כן, כשאדם משתדל להתנהג בצורה טובה, בצורה נכונה, זה משפיע לטוב. ואותו הדבר הפוך, מישהו אמר לי פעם וורט נוירו, ואוסר סוטו מלפונינו מאחרינו, אנחנו אומרים במייריב. אז הוא הסביר מה זה מלפונינו מאחרינו. מלפונינו אני מבין שלא ניקושל, אבל מאחרינו אדם נכשל מה עכשיו? אז הוא אמר, קורה לפעמים בבית, יש איזה ג'וק בסדר גודל, אז מה סדר הדבורים? אתה לוקח K300 ומתיז, והוא מתחיל לקפוץ, ואז עושים לו כזה מחייה סמולק לגמור אותו. מה ככה יצרור העובד, מכשיל את הבן אדם, וזהו, מה פתאום, פה הוא מתחיל לעבוד. פה הוא מתחיל לעבוד, אחר הפעולות, למשוך את הלבבות. הנה, אתה רואה, זה מה שאתה, אתה נפלת, נכשלת, אתה, השם ישמור, אתה, זהו, גמרנו. וככה ברגע שהוא מכניס לך, משנה לך את הדימוי העצמי, אתה סמרטוט, ואז פעם הבאה, מה הבעיה? אתה בין כל סמרטוט, שיהיה סמרטוט וחצי, ועל זה אנחנו מתפלים ועושר סוטון מלפנינו מאחרינו. שחס
חס ושולם, גם אם נכשלנו, שזה לא יהפוך להיות אצלנו, שהלב לא יימשך אחרי הפעולות, שנזכור ונדע שאחרי הכל, גם אם נכשלנו, אנחנו בנים של השם. כן, בואו נשתדל. היה לי דוד, אח של סבא, אז במחלות הילדים לפני כ-70 שנה, הוא סיפור מדהים, הרבה הרבה זמן בבית חולים, ובעקבות כל המצב שהוא הסתובב בסביבה לא כל כך ראויה, בן גויים, וזה השפיע על הנפש שלו, והיה קצת איזו ירידה ברמה הרוחנית שלו, והסבא רבא לא ידע מה לעשות, איך מחזירים אותו. ואז תשמעו מה זה, הוא סיכם איתו, אז הרי הגיעה ישיבת מיר עם כל הגדולי הגאונים והראיות של ישיבת מיר מאירופה, הגיעו אז משנחאי לארצות הברית. אז הוא סיכם איתו שכל יום שהוא יעשה סיבוב בתוך הבית מדרש, הוא יקבל על זה אז מטבע של ניקל, 5 סנט, מטבע די שווה ערך באותם זמנים. טוב, מה, למה לא? מה, אבא נותן מטבע? קדימה. וככה עם הקביים שלו, מסכן, היה לו את המחלת הילדים, מחלת פוליו, וארבע אחרי צהריים, הדלתות נפתחות בישיבה, והדוד עושה סיבוב, יוצא והולך. עוד יום ועוד יום, והמירר זבינו, יש פה משהו, שאלו אותו, מה הבחורצ'יק, מה זה? אז הוא אומר, אבא סיכם איתי, שכל פעם שאני עושה סיבוב בישיבה, הוא נותן על זה מטבע של ניקל, 5 סנט. אז הם קלטו מיד שאבא רוצה פה משהו, ולאט לאט התחברו אליו, ולאט לאט הוא הושפע מהאווירה והסביבה, והתחילו ללמוד איתו קצת פה ושם, והוא זכה להיות בן תוירה, הלך ללמוד בטלז, ואחר כך הרביץ תורה, וואה, במשך עשרות שנים גידל תלמידים לאלפים בתלמודי רפא שהוא היה בארצות הברית. מדהים, תראו מה זה, אחר הפעולות נמשכים הלבבות, ולוואי שנתחזק.